סגן אלוף גיל דולוב, נכון, אתה מפקד מגמת מקצועות במגמת הנ"מ. אתה מסכים למהפך התודעתי הזה? כן, אמרתם נ"מ, אנחנו היום נקראים הגנה אווירית, וחשוב להבין את המהפך התודעתי הזה. כן, כי זה לא רק מטוסים, זה גם נגד טילים. נכון, נכון. מערך ההגנה האווירית עבר בעצם מהפך שנה וחצי האחרונות, כאשר תמהיל המשימות השתנה. אם בעבר, כמו שאמרתם, נ"מ הייתה המשימה נגד מטוסים, המשימה העיקרית שלנו. מה שגם לא הייתה בעיה כל כך של מטוסי אויב, חיל האוויר טיפל בזה באוויר. נכון, אז היום המשימה בעצם להגנה כנגד טילים, או איך שאנחנו קוראים לה הגנה אקטיבית, היא בעצם השתוותה למשימה להגנה כנגד מטוסים, וכל הארגון בעצם שינה את אופיו, גם בהיבט הארגוני, גם בהיבט הכמויות. או שאם אני אגיד את זה במילים פשוטות יותר, הכל בגלל כיפת ברזל. אין ספק שכיפת ברזל והכניסה של הסוללות החדשות הוסיפו משמעותית את העניין ואת האתגר לכיוון ההגנה כנגד טילים. כי זה מערכות ומערכות חדשות שנמצאות כל הזמן בכותרות. זה בהחלט מאוד סקסי, מאוד מעניין. בדיוק לא, כי אתה חושב על חבר'ה בני 18 שרוצים להתגייס, ובדרך כלל תשובה מוסמכת, זה לא כל יום אנחנו מזדמן לנו איזה סגן אלוף במדים. כן, ולא כל יום אתה נותן לי לסיים משפט, נכון? לא, תסיימי, אני לא אפתח את הפה עכשיו. לא, מה שהתחלתי להגיד זה שבדרך כלל, אתה יודע, אחוז המתנדבים הגבוה הוא לסיירות וליחידות מובחרות. ופה במקרה הזה אנחנו בכל זאת מדברים על חבר'ה בני 18 שמתגייסים ולא תמיד בדיוק מבינים למה הם מכניסים את עצמם. במקרה הזה מדובר במערכת שבאמת לפחות מבחינה חדשותית, מבחינת כותרות, עשתה את ההבדל. נכון, תראו, כיפת ברזל היא באמת מערכת מדהימה. חשוב להבין שגם היכולת המאוד גבוהה שהציגה והיכולת המבצעית שהציגה נותנת בעצם למדינת ישראל הגנה טובה מאוד. עם זאת חשוב לזכור שאין באף מערכת הגנה אקטיבית בעולם הגנה הרמטית, וחשוב שהציבור יזכור שעדיין צריך תמיד להישמע לפיקוד העורף במקרה של חירום. אוקיי, אז אין הגנה הרמטית, אבל זה הרי לא סוד שתלוי כמה כיפות ברזל יש לנו פזורות ברחבי הארץ. ובמצב הנוכחי היום כיפת ברזל לא נותנת מענה למלחמה רב-חזיתית. אנחנו יודעים שהשמיכה קצרה, אבל ההתעצמות היא באמת מאוד מאוד גבוהה. אנחנו כל הזמן מקבלים עוד ועוד ועוד סוללות. באמת הגיוס הנוכחי, שהוא באמת גיוס מאוד גדול, רק מראה כמה אנחנו באמת מגייסים עוד ועוד אנשים כדי לתת מענה לגידול המאוד מסיבי של הסוללות. זה לא רק כיפת ברזל, יש שילוב, המערכת הגנה האקטיבית ממערך החץ נגד הטילים הבליסטיים. כיפת ברזל זה הרקטות קיצורות הטווח שאנחנו מכירים קסאם וגרד, אבל גם מערכת של שרביט קסמים נגד הרקטות הבינוניות הכבדות, שהן האיום האמיתי. יש אותם לחיזבאללה, יש אותם לסוריה, הן עם ראשי קרב גדולים והן מדויקות מאוד. זה מערכת שבעוד כשנה תהיה מבצעית אם הכל יעמוד בלוחות הזמנים, ובמערך ההגנה האווירית כבר נערכים מבחינת כוח אדם, מבחינת הבנייה של הגיוס של האנשים, ומגייסים הרבה אנשים כדי להשלים גם את המערכים האלה. צריך להגיד, ההצלחה הזו באמת של כיפת ברזל, הנראות המאוד גבוהה של ההצלחה הזו, אזרחים ראו את זה בכל רחבי הארץ, בעצם מעלה את הקסם שלה בעיני הצעירים, ובאמת מכאן גם הביקוש למערך. זה חייל שמשרת בסוללה, סיכוי שהוא ייפגע, הם נמוכים. לאו דווקא, זה לא אומר תמיד. הם לא יראו על הסוללות. אבל מה הקריטריונים של... הסוללות פרוסות באזורים שבהם יורים עליהם את הטילים. מה הקריטריונים אבל של אותו חייל שרוצה להתגייס למערך הנ"מ? איזה כישורים צריכים להיות לו? הגנה אווירית. כן, יש כמה היבטים... מערך ההגנה האווירית. מערך ההגנה האווירית, סליחה. יש כמה היבטים בעניין הזה, ובוודאי יוכל לומר טוב ממני, אבל קודם כל צריך את ההתאמה מבחינת פרופיל רפואי. זה לא כל מי שמגיע לשם יכול להגיע ליחידות קרביות אחרות. יש היום הרבה יותר... פרופיל יותר נמוך? נכון, יש היום הרבה יותר התחשבות ברצון של החייל שעומד, או הצעיר שעומד בפני גיוס, מה העדפה שלו, ויש הרבה יותר ניסיון ללכת לקראתו, אבל בסוף זה עניין שבאמת התאמה מקצועית לגבי היכולת גם הטכנולוגית וגם היכולת להתגבר וללמוד מערכת מאוד מתקדמת בזמן קצר, ולהפוך כמה שיותר את החייל לאדם שהוא מבצעי ותורם. בסוף הוא רק 3 שנים בצבא מבחינת הצבא, ואתה משקיע בו הרבה, ואתה רוצה שהוא מיד יהיה אפקטיבי. אתה יודעת מה שיפה זה שיש אנשים, חיילים, צעירים, שמתגייסים רוצים להתגייס לצבא, ויש להם מגבלה רפואית קשה, ולמרות זה הם לא מחפשים להיות בקריה ולא באיזה משרד בירושלים ולא בדובר צה"ל, הם הולכים ומתגייסים ליחידות
שבאמת הם עושים שם, מביאים תועלת גדולה לצבא ולמדינה, וכל הכבוד להם לבחורים האלה. חולי סרטן אפילו, שמעתי שהתגייסו והגיעו ליחידות ממש חשובות. אלה הכנפיים שאתם מקבלים? כן, אלה כנפי קצונה. תגיד שאתם מקבלים כנפיים, אני הייתי ישר מתגייסת. פה אתם צריכים בכל זאת לבקש שיפור, נו, כנפיים, מה שצריך. תודה רבה. תודה רבה. ניר, אתה עוד נשאר איתנו להמשך, עוד מעט עדכון השעה 7 ואחר כך. השופטת